שלום וברוכים לפרק של אופן רביעית, ואנחנו במיינקראפט עם דני, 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 דני. טוב, אוי. עכשיו מה שאנחנו נעשה בפרק המאוד ספשייל הזה, והוא ספשייל כי הוא שונה מאחרים, ומה שעושה אותו שונה, זה שהיום אנחנו נעשה משהו שאנחנו לא עשינו בפרקים קודמים, שזה לבנות את החומה. אתה יודע, אני חושב, צריך לעשות את זה לבנות את החומה כשאנחנו לא מצלמים. כן, גם לי לראה לי. בואו נעשה עכשיו משהו מועיל. אני חושב שצריך... בואו נלך לחפש חול כי חסר שם חלון. אוקיי, אתה תלך לחפש חול ואני אלך עכשיו לנדר לחפש, איך קוראים לו? קקה. מה? מה יש לפיקקס? איפי שיינסי? נדר וורט, אבל כבר ראינו. לא נדר וורט. נו, איך קוראים לך הרעה זה? בלייז רוד? לא, בלייז רוד יש... נכון, הסקנו את הדברים. שכחתי מזה. בוא נבנה את ה... בניתי כבר את הבשמו? כן. סבבה, אז בוא נעשה... התאמה. את זה. אז זה של השיקויים? כן, בניתי, סבבה. עכשיו, בוא נתחיל... בוא נכין פה את האזור לשיקויים. קודם כל נוריד את השלג המזרגג הזה. אוקיי, הורדנו. גם אני מרגיש כאילו היינו בנדר, אבל אני לא זוכר שחזרנו. כן, חזרנו. אבל אני לא זוכר. אתה לא זוכר, אבל חזרנו. אני לא זוכר את זה, אבל. אבל חזרנו. אוקיי, רגע, אני לא אוהב ככה. תחשוב, דוד, תחשוב. בוא נעשה ככה. אתה לא יכול... למה אתה רע אליי? הלו, אה? עוד פעם הגשם הזה? רגע. כבר עשיתי קודם, אתה... זה עושה לנו לאגים. בוא נשים ככה, ככה, וככה, ונשים פה עוד אחד, וחסר לי אחד. שלום, אופס, בטעות. נעלה שוב. דני, בוא תכין לי תיבה פה למעלה בשביל השיקויים. בשביל הדברים של השיקויים. בסדר, תכין לי תיבה. היית צריך להגיד לי שהיא עברה. מה אתה רוצה שאני אעשה? תכין לי תיבה בשביל הדברים של השיקויים למעלה. פקנו, עלי עץ. תשיג לי עץ. אתה רוצה עץ? יש לי עץ, ככה. רגע, לא סיימנו לשים את כל הלפידים למעלה. קח עץ. תעשה אתה, תיבה. סיימנו עם הלפידים. לא, אבל אתה, אני צריך לעשות משהו אחר. לא סיימנו עם הלפידים. בוא נו, לאן אתה הולך? דני, נו. לא סיימנו עם הלפידים. דני, תפסיק לברוח לי. דני. דני. לא סיימנו, נו. כן, נו, סיימנו מלא לפידים כבר. כן, אבל יש מקומות חשובים עדיין. בסדר, עזוב, נו, שם לא יופיעו. סיכוי קטן שיופיעו שם, בוא. דני, נו. אני רוצה להביא לך את העץ. כן, אתה יודע שאני אוהב... אתה יודע מה, עזוב אותי, אני לא מצלם איתך פרק, ביי. מה? שקט, אתה לא בפרק. טוב, הנה אני בא. אתה לא יכול. כן, אני יכול. אתה לא. אני יודע שאתה כן רוצה. שנייה, אני באמצע... לא. קריאת כהל. לא כהל. אתה לא נכנס יותר לבית הזה. כהל זה אלכוהול בכלל. אתה יותר לבית הזה לא נכנס. מה אתה עושה? אתה לא נכנס לבית הזה. אתה לא נכנס לבית הזה. כן. אתה כל הזמן בפרקים. אתה לא מקשיב לי. רגע, איפה? לא, אל תבכה לי, אמרתי לך, אתה לא נכנס לפרקים. אני לא בכיתי. אתה לא בבית. רק אני יכול להיכנס. אתה לא פה, ביי. אתה יודע שאני יכול ללכת לקחת עץ ולעשות כפתור. אתה לא. אני כן? לא, אתה לא. כבר. אני רציתי להביא לך את העץ ואתה לא רצית, עכשיו אין לך עץ. כבר. אתה לא נכנס. נשאר שם בחוץ. מה יש לכם? לא, מה עשית? לא, הדלת. בזבזת לי את כל הברזל. למה? זה כיף זה? כן, גם. טוב, מעכשיו אתה עושה מה שאני אומר לך. יש שנייה. מה? תיבה, תביא את העץ. תביא את העץ כבר. מה? תביא את העץ! איפה אתה? במה? קח עץ, קח. אני צריך...
קריסטל, אוקיי, יש לי פה קריסטל כזה, היי, עשיתי כך תודה, לא, תשים למעלה, בוא קח, קח אותו, תשים אותו למעלה, ליד השיקויים שלו תביא אז, אוקיי, ו... זה נצטרך הנה, זהו טיבת האוכל זה רק פעמי אחד, ידיקסון אני אוהב לקחת שלבים בנדר לא, זה לא ככה, סליחה ככה לא עשית כפתור לצד השני, ברצינות ככה? אוקיי, ככה זה אני כפתור לצד השני, ככה אתה לא תוכל להיכנס מה? היי, מה קרה לאור בבית הזה? היה יותר מואר עזוב, נו בלי, בלי בלי עצמי ברזל שים את ה... נו, אתה מוריד שים את הזה, בעץ זהו, עוד היה צריכים לשתול את הנדר וורט הזה אתה רוצה לטפל בזה? בלי אמרת שלא יופיעו מפלצות שקרן היי, מה קרה? התפוצץ קריפר כשאני התעסקתי עם זומבי דני, אתה יכול לדאוג ל... לא, אני לא יכול לשתול את הנדר וורט? אני אעשו את משהו אחר איפה נדר וורט? מה עכשיו? איפה שמנו את הנדר וורט? סליחה? מה? נדר וורט? נדר וורט, מאיפה אני יודעת? מה? איפה הוא? לא יודע אמרת שלא הופיעים בפלצות, הם הופיעים מלא שקט דו, זה פחות חשוב, נעלם לי הנדר וורט איפה הוא? אני עיוור? כן, רוב הסיכויים שאני עיוור. דני, אני לא מוצא את הנדר וורט, זה בעיה רצינית. אני לא יודע איפה זה. היי, לא, פה זה. נו, איפה הוא? לא יודע. פה למה שמתי אותו פה בכלל? איפה? כן, אני זוכר, בתוך הזה. הזה של השיקויים. למה אתה מטומטם שם? מטומטם. נכון, אתה מטומטם. שקט, אתה לא... אני לא נותן לך להיכנס הביתה עוד פעם. אתה תישאר בחוץ כמו כלב. כמו הכלב שלי, הוא איפה שהוא שם. איפה הכלב שלי, דני? לא יודע. למה אין לי ארמור? כי אני לא נתתי לך. נכון, מתתי בזה. כן, מתת. מתתי בנדר. נכון, מתת. אין, יכול לעמוד על זה? נכון. טוב. מכין לי שיקוי? כן, יופי. למה אין לנו ברזל? מה, מה? אין לנו בקושי ברזל. לא. רגע. יש לנו עיניים של עכביש? כן. סוכר? כן. בפטריה? כן, יופי. אני פה עם ההמצאות שלי. המדען המשוגע. אוקיי, בוא נשים לו את זה. ואחרי זה, זה, אם אני לא טועה, אמור להאריך את הזמן. אם אני לא טועה. וזה הופך את זה... אהבתי קריפר. לשיקוי שאפשר לזרוק. אוקיי. יאללה, מהר, מהר, אין לי את כל היום. יש, יש, הצלחתי. אוקיי, עכשיו אני אוריד את זה. יכול לישון. לא יכול עכשיו. אין יכול עכשיו. עסוק מדי. אוקיי, יש לי את כל השטויות האלה, סבבה. לא, זה לא זה. אני כבר מסיים פה. אוקיי. אוקיי, זה יש לי את זה. עכשיו אני שם את זה פה. את זה... כך, פה. סבבה. בוא נשען, כן. שון
מה? זה חשוב. אוקיי, דני, אני יוצא לסיבוב. אני לא ביי. יכול לדבר. ביי. הלו, אני הולך לקחת את זה. יופי, אתה זה. לא, לא. בלתי נראה. לא, מה פתאום? הקריפר. אני לא בלתי נראה. עזור קצת. אני לא פה, אני הלכתי רחוק. אני רואה אותך. את מה? את מי אתה רואה? לא יודע למה אתה מדבר. אני לא פה בכלל. אני עכשיו הרחוק, כן. הזבזת גם זהב וגם דני, דני. אין לי מושג על מה אתה מדבר, דני. אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני הלכתי רחוק לטיול, אמרתי לך. אני מחפש ביצה של דרגון. די כבר! מה, מה, על מה אתה מדבר? אין לי מושג. די, תקוף אותי. מי תקף אותך? מה אתה חושב שאני מטומטם? די כבר. מה, לא, מי תקף אותך? מה יש לך? אני... אתה, נו. אני לא, אני הלכתי רחוק. איי, איי. לא, תהרוס את הכל. למה אני רואה חרב מרחפת? מה, מה? לא, אני רואה לפיד מרחף. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני רואה אדמה מרחפת. אין לי מושג על מה אתה מדבר, דני. אתה רואה שהשם שלי מופיע שם? אני לא שם. לא מופיע שם. אוקיי, אני צריך אוכל. אני חוזר הביתה לקחת אוכל, דני. אני לא מאחוריך. אוקיי, אוכל. אוכל... בוא נעשה לחם. קח את זה, ונצא להרפתקה. אני לא יכול לשים עכשיו את זה. איפה אתה, דני? אני מחפש ברזל. ברזל? תחפש דיימונד. looking for diamonds underground. מצחיק, בעצם לא. אוקיי, דני, אני הלכתי רחוק, אוקיי? טוב. אני מאוד רחוק. טוב. איך? תביא אחריי. מה פתאום? יאללה, כלום. אני רואה בוט. אני לא יודע על מה אתה מדבר. רואה בוט. אני לא מפליץ היום. זה הצילום. לא! לא! אתה לא תוקף אותך. בטח לא. אבל אני לא פה בכלל. הבויות המזרגגות האלה. אתה עושה משהו שימושי. לא עשינו שום דבר שימושי בסדרה הזאת. אוקיי, רגע. אני אעשה משהו שימושי עוד דקה ועשר שניות. עכשיו אני עסוק. לפחות לך תמצא מקדש. בול בו. בול בו. גם אני לא רואה בויות. הנה. היה! אני לא, תילו! לא! אה, אחי! יבייק, לא! נשאר לי עוד אחד. לא ידעתי שאני הורג אותך. מה, יש מותך שאתה... קח, תעשה טיפי. יחסב בועט. היה, היה, מה קרה? המיקרופון. עשה טיפי. לא ידעתי שאני מנהל הורג אותך. הדברים שלי... אוקיי, הכל פה. בסדר. אני לא רואה אותה. אני אפילו לא רואה שאני פוגע בך. אתה רואה אותי עכשיו? מה? אתה רואה אותי עכשיו? כן. אוקיי, אני הולך, ביי. מה, אני הולך להרוג אותי, נכון? הלכתי. מה פתאום? אני הלכתי. אני רחוק, כן? אתה יודע. אני יכול לראות אותך אם אתה יודע. מה? אני יכול לראות אותך אם אתה מתקרב. אני אעשה... חמש. לא! יא מניאק! איפה אתה? אני לא יודע על מה אתה מדבר.
אני רחוק. כמה שלבים יש לך? שלוש. אז אני יכול להרוג אותך. איי, לא, לא עוד פעם, לא. למה? לא, כל השיקויים הלכו. למה לא השתמשת בו כשיכולת? טוב, די כבר, די כבר. טוב, טוב, נעשה משהו שימושי. שזה משעמם. טוב, מה שימושי במיינקראפט? מה שימושי במיינקראפט? בוא נראה, אנחנו צריכים ללכת לאנד להרוג את הדרקון, נכון? בשביל זה אנחנו צריכים המון שלבים. ואנחנו צריכים, כן, ואנחנו צריכים המון דיימונדס. נכון? כן. אז אני מציע שאני אצא להרפתקה, תעשה לי את הדברים. ציפי, נו. לא יכול, אני יורד בדרך חוקית. אני אצא לי איזה הרפתקה קטנה, למצוא מקדש אולי, נמצא שם משהו מעניין. כן. אוקיי, קודם כל אני צריך ארמור, רק אז. לי יש פה ארמור. היי. לא, מה עשיתי? תמשיך לתקוף אותי. אני התעקפתי אותך? כן. מה פתאום? לא, הצבנת אותי. אתה מעצבן אותי, אני הורג אותך. אבל אני אעשה שיהיה לו את היתרון. אבל אני פרו. אלק, אתה פרו. אתה סתם פה. טוב, אני עולה. אני אשאיר, אני אסדר קצת את האינבנטורי שלי, כי הוא... פה מלא זיבולים פה. מלא חרה. איזה שקט? כן. איך רואים שאתה חוצב? כן. עושים פה כלום, נו. שקט, אני קופץ כמו ארנב. קופץ כמו ארנב. קופץ כמו ארנב. אני לא מה אני שומע אותך באוזניות, אבל את המשחק אני שומע בזה. כי אתה צריך... לא במיקרופון. כי אתה צריך לצאת ולהיכנס שוב. רוצה. הפתרון. אוקיי, יאללה, נסדר את האינבנטורי. את זה אני לא צריך... את זה אני אשים למעלה. יאללה, בוא אני אעשה ארמור מאבן. בוא ניקח את זה. כי זה הדבר היחידי שאני מוצא פה. אפילו לא פחם אני מוצא. נשאיר... לא. רגע, את זה אני אקח. רגע, בוא נעשה ככה. פה פעם. אוקיי. רצת הוא. נשאיר, לא, פה, את זה אני אקח איתי, טוב, נשאיר, נשאיר, ניקח, נשאיר, לא, בוא ניקח אולי, לא, בעצם לא, אני לא רוצה עוד כלבים, נשאיר, נשאיר, כלבים, חצים אני לוקח איתי, את זה אני אקח גם, למעלה, את זה אני אקח, את זה אני לא צריך. מאוד. לחם איתי. פיקקס יש לי, שתיים, את זה אני לא צריך עוד אחד. וזה נשאר איתי. גם זה. מצוין. אוקיי, בוא נעשה עוד לחם, ונצא להרפתקה. אתה רוצה לבוא או מה? כן, אני צריך ארמור, מה אתה לא מבין? יש לי 12 ברזל. לא עוזר לי. יש 2. אוקיי. יחד זה 14. תקש שישבר לי הפיקקס, אז אני אלף. קרמת לי לבזבז זהב וכל השטויות האלה. המטרה שלי הייתה להרוג אותך, אם היית מת לא הייתי משתמש בעוד שיקום. אם היית מתאבד, אז לאן אתה בא? אלף, מה? מצאת ברזל? מה? לא. אז לאן אתה בא? זה נשבר לי הפיקקס. טוב, לך תעשה. ותביא לי את הברזל. השארתי בתיבה שם. יאללה, אני הולך. כן. הלכתי. כן, הוא? לאן? מה קרה? לא שמת לי לאבא. לא. למה ללכת? מה? למה אני לא יכול ללכת? אתה צריך לרחק אותי. למה? כי אני אעזור לך. לא, אתה מחפש ברזל, לא? לא, אני נשבר להפיקקס, אני אומר לך, מה אתה מבין? אבל אתה תחזור אחרי זה למחפש ברזל. לא, אני הולך לחזור עכשיו לבית כדי לעשות חלקי ארמור, ואז אני אלך איתך. סבבה.
אז יש לך כבר מספיק ברזל. לא. אז איך אתה עושה ארמור? 14. לא, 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 לא עושה מלא. אבל יש עוד 14 שיש... בטיבה. מה? הנה אתה. יש 2. בשלב הזה היינו אמורים להיות שופעי ברזל. שופעי ברזל? כן. רגע, בוא נעשה... איך זה? ככה... אבל אנחנו עושים הרבה שטויות בפרקים. כן. אוקיי, זה נשתמש אחרי זה. יופי. יופי, ככה אני בסדר. תקה שנייה, תקה. זאת הענק על עבר הזה. איכסה. אני טועה מתי זה. מתי הדמות שלי תקלוט שיש לה שתי ידיים. תמיד משתמשת ביד אחד. אחלה. מה? פרוטקשן אחד. טוב. לי אין אפילו שלב אחד, אז... עדה זה צריך ללכת, אני אחפש ברזל עכשיו, כי... אני ברזל כדי לעשות... רגע, בוא נשען קצת, אני מת פה. יאללה, בוא לישון. כן. טוב, אם אנחנו הולכים לזה, לחפש מקדש, נצטרך לקחת את הביטות איתנו. מה אתה עושה? מה? מה עשיתי? אני רואה אותך, אני רואה את הפינה שלך. מה? אני רואה אותך. מה אתה מדבר? איך לישון כבר? אתה לא הלכת לישון, לא ראיתי שהלכת לישון בכלל. אם אנחנו הולכים לזה, לחפש מקדש, כדי שניקח את המיטות איתנו ונעשה מחסן כזה. לא הבנתי כלום מה שאמרת, תדבר לאט. עכשיו? אנחנו צריכים לקחת את המיטות ולעשות מחסה כזה בלילה. אתה דפוק? יש לך לישון. שנאבד את הספאום פוינט? זה מה שאתה רוצה. לא. בוא. בואי, אני בא. תכסה, האירון סורד שלי יש מהם ברייקינג אחד. בוא אחריי, בוא. רגע, איפה? הסוסים. הם הסוסים? לא, בלי סוסים, זה סתם בלאגן. למה? אין לי כוח. בוא ניקח סנדל, ואולי נמצא איזה חמור ככה, ונשים עליו גם תיבה, שזה... וואה, אז בוא נעשה גם... לא, תיבה אפשר לעשות אחרי זה. אני לוקח את הסדל, סיידל, האוכף. אוכף. אתה יודע מה? לא אכפת לי. האוכף. אתה יודע מה? לא אכפת לי. אוכף. יאללה, בוא, נו! אוקיי, החיטה היא אהובה עליי. עזוב את החיטה, נו, יאללה, בוא, אין לי כוח לחכות, אני... כולי צמא הרפתקאות. אני רוצה סוס, טוב, אתה אל תיקח סוס. לא סוס, לא, נו, עזוב, נו, זה בלגן. אני כן רוצה אבל. אי אפשר אבל לרדת למנהרות בזה עם סוס, עזוב. אבל למה, אני רוצה לרדת למנהרות? בלי סוס עכשיו, בלי סוס אמרתי. לא. בוא, נו. אני מחלק פה הוראות, הבנת? זה ערוץ שלי. תן לי איך תעשה לעצמך ערוץ. אני יודע, אבל אתה לא עשית לי את האינטרו. אתה סתם גונב לי פה את הפרטנר, לך מפה. לא עשית לי את האינטרו עדיין. אני עובד על זה. לא, הכבשה! לא, הכבשה! ג'נוסייד! איפה אתה? אני, דני, רגע, תנשום עמוק ותסתכל ימינה. שמאלה, סליחה. תחזור אחורה, תחזור. הנה. אתה מתחיל להשתגע, איפה אתה? טוב, נלך לשם? כן. אנחנו יוצאים לדרך. איך הלך שיר ההרפתקה, דני? טוב, די, שיגעת אותי. איפה אתה? לקחתי. אני לא רואה אותך. יש לך גרזן בכלל? כן. אחלה, אני לא רואה אותך. לא משנה, תעשה טיפי אחרי זה. הנה הוויליג' האובלאי. לא התקדמנו הרבה משם. אנחנו כמו סאם. מה? הוא אומר בסרט הבאות, זה הכי רחוק שהתקדמתי מהבית. עוד פעם מסרט הבאות. חשבתי, אמרת, אנחנו כמו הסאם. מלא פרות. יש לנו מלא פרות בפנים. יאללה, בוא. בוא נגרום להם את כל הווד לוויליג'רס. יאללה. לא סתם. אז הם ישירו, and I will walk 500 tons. יאללה, בוא נו. פסים.
אני סומך על זה שאתה מאחוריי, כן? אני מאחוריך. פרות! להרוג, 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 להרוג. חכה, תן לאכול, תן לאכול. אל תהרגו את החיות, עכשיו הן נשרפות. יאללה, בוא. אל תהרגו את החיות, כשהן עוד תינוקות. רבצת לי? בטעות. כן, בטח בטעות. אל תהרגו את החיות, לא, אל תאכלו את החיות, כשהן עוד תינוקות, תאכלו אותן מבוגרות, אל תאכלו. די, בוא. מה? אוקיי. מנהרה? אין לי ביטיס. לא, לא מנהרה עכשיו. אבל אמרת שסוסים לא יכולים להיכנס לתוך מנהרות. אמרתי במקרה ונמצא מנהרה ממש מגניבה שמלמעלה ככה נראה דיימונדס, אז אולי אנחנו נראה. כן. סתם, סוסים זה מציג בשביל הזה. בשביל מרוץ זה סבבה, אבל לא יודע. איפה אתה? חכה? כן. וואי. אני פה. איך למצוא זה? לא. מה? היי, היי, היי. מה אתה עושה? יש פה במבוק. אה, לא, יש שם. אה, ביי. אה. תן לי לאכול. תאכל, נו, מה אתה רוצה ממני? אכלתי. יש לי אוכל? כן, אבל צריך לרשת אותו. וואי, איזה מעצבן זה ללכת פה. טו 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 טו. היה, מגרדתי ברגל שנייה. זהו. אוקיי. זהו, לא מוצאים כלום, יאללה, בוא נחזור. היה. יש לי שיוקים. זה למי אכפת? לא. אתה לא יודע? לך אכפת. אני יודע. איזה אני יודע. אז למה אתה אומר שאתה לא יודע למי אכפת? גם לך, לא? לא, לי לא אכפת. לא אכפת לך? למי שאכפת, לך. אבל חוץ ממני. וואו. עוד פרות! להרוג! יאהה! הרוצח פרות שבפנים... לא, הנה, יש פה כמה. הרוצח פרות שבתוכי מתעורר. יאללה, תשרפו למוות! אה, זה גם נותן לי סטייקים אפויים. אה, תיזהר. אה! נני, זה נותן לי סטייקים אפויים, יש לי מלא. טוב, לא מלא, 10. תן לי להרוג אותם, תן לי. ככה אני גם מכין לנו סטייקים. אה, למה? כי הם נשרפות? כן, זה מגניב. איפה יש עוד? פרות! זה כמו פרו. לא אחת. אחת. זהו, אין עוד נראה לי. אה! אה, גם אותם אני יכול לבשל. יאללה, בוא. אני אקרא לחרב שלי תנור. יאללה בוא. וואה, מה זה? ביומה של יח שלא נגמרת אף פעם. כן, זה מעצבן. לא, הנה, נגמרה. תביא קצת אוכל. היא נגמרה פה, התחילה פה עוד ביומה של יח. תביא איזה אוכל. תביא קצת. טון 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 טון. תאכל מהרצפה, יא זבל. יאללה בוא. יאללה בוא. אה, צ'יבניה! סבא ויסי בבא! מחרית צ'יבבא! קווין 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 קווין! היי, עוד פרות! לרצוח! איפה אתה, דני? יש עוד? לא. יש לנו כבר מלא... באנו להרוג פרות, אני מחפש מקדש. האמת, אנחנו לא צריכים להרוג פרות, יש לנו כבר מלא... אור של פרה. יש שבע, איסה. אה, חזירים. די, מחל, די. אנחנו נתרכז במטרה שלנו. נתרכז במטרה. בוא תבשל אותה. אין לי כוח. יש לי פה מלא בשר, די. איפה אתה? אבל אני צריך. תיקח, בוא, מה? טוב. תעשה טיפי. איפה אתה? יופי. פי? תאכל מהרצפה. תודה. זה חוזר אליך, נו. לא? אה, לא, זה לא. יאללה, למצוא דברים מגניבים. יאללה, על העצים. אולי נהרוג גם אנדרמנים ככה. מה אתה רוצה?
כן, אני רוצה אם את אתה ה... רוצה, אין זו אגדה. איך נמצא את הדרקונים אם לא נהרוג אנדרמנים קודם? תסתכל, דני. קרווה בנגה! וואו! היה. רוצה להרים את הדרקון ובקושי יש לנו ברזל. לא נורא. צריכים פול דיימון. לא נכון. פול... לא צריך פול דיימון כדי להרוג את הדרקון. פול מחושף. טוב, דני, אנחנו לא מוצאים כלום. כן. קצת באגים. בזכות זה אני רואה אותך. אבל אם לא היה, לא הייתי רואה אותך. חכה שנייה. אבל יש את הדבר הזה שנקרא טיפי, שאנחנו עושים את זה הרבה כי אנחנו רמאים. לא, זה לא רמאות. לא, זה לא רמאות. כדי לנצל מקושי. אבל אנחנו בכל מקרה רמאים. נכון. טוב. מה, מה, מה? וואו. איפה אתה? אני פה. היה. הפחדת אותי, ראיתי סקלטון פתאום. אוקיי. כן, עם חליפה, יופי. לא, לא, ראיתי רק בתוך הראש שלך. יכלתי לקרוא את המחשבות שלך. אני יודע למה אתה חושב. טוב. אוקיי, לא מצאנו כלום. אין כלום בתוכה. אני, אנחנו לא מוצאים כלום. אנחנו לא מוצאים מדבר, זה מה שאנחנו לא מוצאים. לא מדבר ולא מוצאים ג'אנגל. נעליים. טוב, בואי רגע, אני בודק כמה אני... כמה צילמנו. אחי, צילמנו חצי שעה כבר. וואו. יאללה, תנו לייק, תירשמו לערוץ, תגובה למטה אם אתם רוצים. לייק לאתר הפייסבוק שלנו, אם אתם רוצים להשתתף איתנו בהייפיקסל בימי שישי. ב... שכחתי משהו? לא. גם לא. יאללה, דני, אתה רוצה להוסיף משהו? לא. או, חייבים להתפלל, טוטם. כן, אני מתפלל. ככה מתפללים, לא? טוב, יאללה, נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.